תודה לגולדסטאר. אם אפשר איזה ארגז, שתיים, ככה תרומה. כן, של חצאים, לא של השני. יכולה לעשות שוט מצוק איתן עם הבירה לפה עם הבירה. יאללה בירה, את משוחרר, יאללה בירה. הבית חולים משוחרר, לא מעבר, לא מעצבה. יוליק. בוא נרים איתו לחיים. משפחת בריקל ידועה ברגליים ארוכות ולכן החמאס סס לקצץ אותן. זה מה? זה מאשתו של המגד. כל הכבוד. תראה, החלמה מהירה. לא היה פחד שנכנסנו, היה את הפחד בכללי. איך שנכנסנו כבר עבר. הגיע הבוקר, אמרו לנו להיכנס לחדר פנימי. נכנסנו לחדר פנימי, יושבים, גם היינו שם דקה וחצי ופתאום היה צרור בפנים. לפני 10 שנים יצאת מהאוטו, זוכר? נכון. צולע, באת מסג'אייה. ברור, הנה, את יכולה לצלם את הצלקות. אני הייתי חייל, בגדוד 13 היה דוץ, ונפצעתי. כולנו פה עוד בשלב ההכחשה, נראה לי בכלל. מה זה הכחשה? הסמכות. הם שמו לנו בריכה, וזהו, כן. ועדיף במקום ללכת ולהשתקר פה כל היום כדי לנסות להעביר את המצב, אז ללכת לעוטף ולעזור לפחות במה שאפשר. חברים שלנו חטופים, חברים שלנו בעזה. סבבה? יותם חיים, נוער גם... אני לא אגיד את כל השמות עכשיו, זה לא נגמר. כאילו, פאקינג בעזה עכשיו, זה לא דבר שאני יכול לתפוס אפילו. וגם הם כל פעם מעלים איזה סרטון של כאילו הם מתנהגים יפה לחטופים. כוסימה של הסרטונים האלה, אין לי מה להגיד. זה לא בעיין, אחי. ממש זין בעיין. אני בן קרם, אני גם 20 שנה בקרם. והיום הזיכרון הבא יהיה יותר ארוך. התקופה היוחה הזאת נגמרה. ידענו שזה יקרה. אנחנו 10 שנים, 15 שנים אחורה, מנהלים שיחות על מה אתה עושה עם מחבל, פותח את הדלת באמצע החרבון, מה אתה עושה עם תיישן, ויש לך חבורה שיוצאת מאיזה מנהרה. זה לא דברים שלא ידענו שיקרו, זה דברים שהיו, ודיברנו עליהם, וידענו, והתכוננו. כולם מופתעים, חצי מדינה מופתע. ממה אתם מופתעים? כאילו, בוקר טוב, עם ישראל. Good morning. Good morning, מה שנקרא. שירלי, כתבתי על זה אלבום, את יכולה לשים שיר בכתבה? יש משפט מאחד השירים משטח פתוח שאומר כאן גרנו בכיף ילדים ופצצות, גדר חשמלית וחומה מבטון, מה כבר יכול לקרות? מה יקרה? זה מה שיקרה. זה מה שיקרה. נלך יחפים ונברח מהכל. מי יגיד לנו משהו? מותר פה. חשמלית וחומה מבטון, מה כבר יכול לקרות? יאללה בטון! קולות של שמיים, קולות של שריקה, פצצות על המצב של אמא שלך. יאללה שבאב, יאללה המלט, המלט. תוריד, תוריד, בוא נוריד לכם, אני מביא לכם את הכל. תחתון. הכי זול שיש. חבר'ה, יש פה הכל, סבונים, שטויות, כמה שאתם צריכים. תקשיבו, חסר לכם משהו? חסר לכם משהו, תבואו אלינו לקיבוץ. יש דירה, אחי, תבואו אליי הביתה, תשנו, תתקלחו, מה שאתם, יש מזגן. מה, עוד ספרו לך בפנים? הם בורחים, נעלמים, לא רואה אותם. מי בורח? חמאס?
איך הם בורחים? תסביר לי אם הם חוזרים ממנהרות כל הזמן מאחורה. יורים ונעלמים. יורים ונעלמים? אחי, מה? שמע, הם הכינו תשתית הכי מטורפת. זונות, אבל צחרנים. יאללה, חבר'ה, להתראות, שמרו עצמכם. ביי, כל טוב. זה משאית צבאית, ואני מחלק מים למוצבים, מלא כל המחלים, 18,000 ליטר, 18 קוב. זה מים של שתייה, למקלחות, לשירותים, לבישולים. אני הכל. מה, השתנית? לגמרי. גם חזרתי בתשובה, גם חקלאי. אמרו לי, מה אתה מגדל? אמרתי להם, בטן ותחת בעיקר. וזהו, בכרם שלום זה סיפור שמאוד קרוב ללב, נגמר. ואני עכשיו בניר יצחק. כי לא הרי את ירושלים על ראש שמחתי. הפעם האחרונה שהצילמתי אותי התחתנתי. איזה תקופה, יאללה. עוד הכתי אתה בהיריון. עכשיו אני בהיריון. יש לי שלוש בנות, בול בנת. אח שלי, תעשה לי צ'ייסר! אני ניהלתי שם הרי טבע בכרם שלום, באו לי אנשים מכל הסוגים, מכל הגוונים. קודם של סקס, זה של בלגן כבר. פצמר, זה כתבות של פאב ציוני מול רפיח. אני מת לשנות את זה כאילו לפאב ציוני מתחת לרפיח, כי אנחנו מתחת, אבל אנחנו מול. אנחנו לא נגד. כמה בין ישראל לחמאס. זה תמיד שאלה שאני שואל, כמה? משחק הכי ארוך, זה עם הערכה ועם פנדלים, וזה כאילו משחק שלא נגמר. הנה, זה כדורגל. בסופו של דבר, המקום הזה הוא גן עדן. הוא גן עדן, ויש פה את השקט שאני רוצה. עם כל הפיצוצים, גם תוך כדי הרשה הכבדה, אתה מצליח למצוא פה את השקט. יש שם אויבים ויש שם אנשים שרוצים אותך ואותי מתים עמוק באדמה. אבל יש שם אנשים שרוצים לחיות כמוך וכמוני בשקט ובשלווה. אין ספק בכלל, אני בטוח ואני מת לפגוש את האנשים האלה, מת. איפה היינו לפני 10 שנים? אתה יכול להסביר לי? לפני 10 שנים זה היה אחרת. אין לי כבר אמון בהם, אין לי כבר שום ברחמים, אין לי, גמר. אין אדם שיש לו חלילה סרטן בגוף, הוא לא עושה הקרנות ורוצה להעיף את הסרטן הזה מהגוף, אין אחד כזה. אף אחד לא אומר, זה סרטן, זה חי בתוכי, אני אגדל אותו מסכן. לא, תוריד. אני ראיתי את הבת שלי, שהבת שלי, חיילים מלווים אותה מהבית לאיזה מקום ממוגן. שישה חיילים, כאילו 3 ו-3, מפה עם נשקים, הולכים בבת שלי באמצע עם סנדלים ביד ודובי, בחיית דנק, זה סרט שאני לא דמיינתי בתמונה מאיזה, לא יודע. אני תימני, זה הדבר הכי כיף להיות תימני. למה? פינו אותך מהבית, ומרחמים עליך הרבה, וזה כיף, תימני אוהב שהם מרחמים עליו. קיבלנו מלון בחינם. קיבלת 30 שקל, ברוך השם. לא חסר הוצאות בבית עכשיו, כל מה שעברנו שם, בלגן. לחמתי וחמי אין בית, כאילו, פירקו להם את הכל שם. מה נשמע? מה קורה אחרי שלי? איך היה? כן, לאן את רוצה ללכת? לאן את רוצה ללכת? מה קרה? מה? יפה שלי. אבא, גם לגוני נפטר מישהו. גם אופק. אבל הם כולם קדושים, והם כולם שומרים עלינו מלמעלה, והם שומרים על כולנו, תמיד. את לא צריכה להיות שם. איפה היה עצם עיניים? הוא זז? לא, שמתים כבר לא זזים. כמו ישנים, הולכים לישון, אבל פשוט לא קמים. הולכים לישון כל הזמן. לישון בלי לקום, כל הזמן. אתם הרמתם אותו? כן. איך? רק אחרי ילים הרימו אותו. לא, הוא היה בתוך קופסה. בתוך קופסה כזה, סגור. לא בכלל זקן גדול. בתוכנו יש נשמה, בתוך הגוף, מה שעכשיו חי ומדבר, נכון, את עכשיו רואה ומדברת, זה נשמה. אני רואה שהם עוד יודעים שהתכנו לחזור. שההורים שלהם התכנו לחזור. אני גם מקווה. אני חושבת שככל שיהיו פה יותר ילדים, יהיה לכם יותר כיף, נכון? יותר טוב. כן. למה הם זורקים לנו טילים? כי
כי הם אוהבים איתנו. מי יקבל את ישראל? ואם את לא מספיקה לערוץ לנו מאז? אז אמא באה. מה, אני תמיד יודעת שהיא תבוא. יש את הערבים האלה שלא באמת רוצים את זה, ופשוט חייבים, כי החמאס זה מי ששולט אותם, והחמאס זה מי שרוצה. איזה ערבים האלה שפשוט לא רוצים, פשוט לא רוצים לתקוף. אני חושבת שהדרך היחידה לעשות את ישראל היא להילחם. אז מלחמים. כן, ארבלי. את יורדת ללובי ותגידי לי אם הם... ב3:30 הם אומרים. מה היית עושה אם הם היו פותחים את הממד? עוד לפני שהוא מספיק לעשות משהו. דוקרת? כן. כן. מזל שאבא השאיר לכם את כל הסכינים שלו והגרזן. אני חוזרת הביתה. זה אומר שאני חוזרת הביתה, אני חוזרת לבית ספר. זה יהיה שונה, כי יהיה יותר ריק. ילדים נחטפו, ילדים נרצחו. מהשכבה שלנו, שצגי זק. שמת, ותידו אבן. אני לא חושבת שזה הגיוני לעבור בגלל מקרה כזה. זה לא סיבה לעבור, זה לא סיבה לעזור. את תמשיכי לשבת בחוץ בלילה עם ספר ולקרוא? כן. כן? תמשיכי לעשות הליכות בשדות בלי לפחד? כן. עכשיו רק אני צריכה להשתכנע שאני לא מפחדת מזה. כמה רחוקים אנחנו? מאיפה? מעזה. ראית הטלטלית שם? עזה. החומה פה, זה בעצם הקיבוץ? הנה עפיפון ממול, בשמיים. אחי, אני באמת מבקש לך, תפסקים את הצחר, אנחנו פה בשבילכם. זה יהיה בשבילכם, פשוט כרגע זה לא הזמן, יש פה הרבה סכנות. בבקשים לכם באמת, תעזבו, אנחנו צריכים להתעסק בהפסד ולא בכם. סבבה. אפשר להגיד ברוכים הבאים? שלום. אותי באופן אישי חיזק כששמעתי שקשה למצוא דירות בעוטף עזה. האמת שהסרט הרע שלי שזה יעיף אותם איזה מנהרה ו... יקחו לי איזה ילד. צוק איתן התחיל במנהרה שהתפוצצה פה על גבול הקיבוץ ממש. מלא. זה היה ערב מבהיל. ברגע אחד מאור של ערב קיץ נהיה פה שחור וחשוך לחלוטין. יש לך מושג מאיפה, איך הם ידעו כאילו כזה מודיעין, הבנתי שהם ידעו כמה גרים בכל בית. באמת שאין לי מושג, וזאת אחת השאלות שאני שואלת את עצמי, מאיפה הם ידעו כל פרט ופרט? כאילו אולי, את חושבת שזה הגיוני שזה אולי, אולי הפועלים הערבים שבנו לנו את הממ"דים? אני ממש רוצה לקוות שזה לא, אני לא יודעת. אחרת אין אמון כאילו בשום דבר. זוכרת איפה היינו לפני 5 שנים כשנכנסתם לבית, ומה שאלת אותי כשנכנסתם? אני זוכרת שהיה לי איזה פחד כזה שיצוץ לי איזה מחבל מאיזה מנהרה. מאוד הפחיד אותי המציאות הביטחונית. ומה שהרגיע אותי זה אתם. אנחנו באמת ובתמים האמנו שכרם שלום הוא מקום בטוח. ואין יום שעובר שאני לא אסירת תודה לאליה ולכיתת כוננות. אנחנו קיבוץ כל כך קטן, וכיתת כוננות של 8 אנשים שהצילה את החיים של כולנו. מה קורה? מה נשמע, חמודים? יגיע לי. אתה יכול לבוא איתנו רגע שנספר לך מה היה? בוא, בוא איתנו, בוא. טוב, אני אספר לכם קצת מה היה לנו בכרם. מכירים מחבואים? קצת שיחקנו מחבואים בכרם. מחבואים של מבוגרים קצת. המחבלים, הטיפשים האלה, הם באו בדיוק בבוקר. ולהילחם בבוקר זה הרבה יותר קל מאשר בלילה.
וברוך השם, יכולנו לקפוץ מהר ו... לספור אותם, כמו שסופרים במחבואים. בסדר? אתם שומעים? פק, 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 פק. אמרנו, מה זה הדבר הזה? מה זה, תרנגולות פה? תרנגולות כבר התעוררו מזמן. זה לא תרנגולות. יש לנו יריות ביישוב. אנחנו מסתכלים אחורי הבית ואנחנו רואים שם איזה כמה טיפשים עלובים כאלה שבכלל לא יודעים לעשות שום דבר. מהר אנחנו הורגים את כולם, צ'יק צ'יק צ'ק. ואז פתאום אנחנו שומעים טלפון. מהר, מהר, תבואו, אנחנו שומעים מחבלים לתוך הבית שלנו. בבית של... מהר, מהר אנחנו באים. עמיחי וידידיה הגיעו. אבל לצערנו הרב, היה שם כמה יריות מכל מיני כיוונים, ולצערנו הרב, הם שניהם נהרגו, ואנחנו ממש ממש דאגים אליהם, אבל מהר, מהר, כל הכיתת כוננות הגיעה גם כן, ואז הוא אומר, וואו, מה אני אעשה פה? היא מלא, יש פה כיתת כוננות רצינית, הם מפחידים, והם גם פוגעים, היא מלא. נותן לו כמה כדורים, טה-טה-טה-טה-טם, זהו. הצלחנו, הרגנו את כולם, ברוך השם, קצת כוננות כל כך חזקה. אבל לצערנו, אבא של תאיר, הוא נפצע מאוד מאוד קשה, נכון תאיר? הוא היה נראה רע מאוד, וזה היה ממש מלחיץ. אבל אחר כך, כשטיפלו בו, הבנו שהוא בסדר, כי הוא, וזה לא כמו שהוא היה נראה. וואי, עמיחי. אה? עברנו ליד השירותים אצלנו בבית, ואז היה בתוך הדלת, היה שתי חורים של כדור. אני מזהה חורים של כדור. אבל עוד פעם, מה הסיכוי שהם מחבלים בתוך קרם שלנו? כן, כן. גם לנו לקח זמן לקלוט. לא, האמת שבכלל לא קלטנו למה אנחנו יוצאים. לא, אני יצאתי עם כדור בקנה, אמרתי לך. גם אני יצאתי עם כדור בקנה, אבל עם תרצוח שיניים. זה כל ההבדל, חביבי. חביבי, זה מקצוען. לפני שהוא יוצא לקרם, צרצח שיניים. ככה זה עובד. הם ניסו לפתח את הדלת? הם ניסו טיפה, אבל לא היה מאבק. ואז לפי הסיפורים היה פיצוץ גדול, זה אני לא זוכר. אני לא זוכר כלום, אבל... ושאנחנו משפחה של כולה, אמרו לי שאח שלי הגדול שנהרג, עמד בשמיים ודחף אותי למטה. אמרו, אני אין לך מקום פה, אתה... בטוח. המכסה מלאה. אוי. דחף אותי... כן, יש לנו שליחות בעולם. כאילו... מכנו יצא אחדות, מכרם שלנו יצא אחדות לעולם, תאמין לי. כדורים שורקים מימין ומשמאל, זורקים עלינו רימון, אני ואליה נשכבים, הרימון מתפוצץ, זורקים עלינו עוד רימון, הרימון לא מתפוצץ, כל הזמן הזה אנחנו בעצם משיבים אש. אני ממש הרגשתי כאילו את זה שהקדוש ברוך הוא שומר עליי. יאיר מסתתר שם ומנהל אש לכיוון החומה. בנקודה הזאת יורים עליו RPG, אנחנו פשוט רצים אליו. תוך כדי שאנחנו מטבלים, הוא אומר, אני לא רוצה למות, אני לא רוצה למות, אני רוצה לחיות. תגיד לי, אשתי, שאהבתי אותם. אני אומר לו, יאיר, נראה לך, תגיד, אתה דפוק? אתה איתנו, אתה לא הולך לשום מקום, מה פתאום? כאילו, מה את המשפטים האלה? אתה איתנו, לא... כאילו, באמת, לא ידענו, לא ידענו. זה שבסוף נלחמנו כתף לכתף, דתיים וחילונים, בכיתת הכוננות, על הקיבוץ הזה, כאילו, ההבנה הזאת שיש פה באמת אחווה אמיתית, ראות אמיתית, לא משנה, זה האנשים שדומים לי, לא דומים לי, בסוף הם האחים שלי, ואני אעשה בשבילם הכול. אני רוצה להפריע רגע. וואי. אחי, הפרצה הזאת מ6:30 בבוקר. מטורף. עד 10:30. הפרצה ביישוב הכי קרוב לעזה. פתוחה. לא צריך ללכת 1.5 קילומטר. כל הפלנגות, כל הפלאחים, כל ה... לא יודע איך לקרוא להם, הפראים האלה שהלכו אליהם כל יישוב. איזה מטורף שלא נכנסו לשמוע. פשוט לא נכנסו. אין לי הסבר לגבי הכדורים שעפו שם על הרכבים, והכל התפוצץ לידי, ולא... שום כדור. אנשים אומרים איזה גיבורים אתם, אני אומר לעצמי, מה גיבורים? אתה יודע כמה סייעתא דשמיא היה לנו?
נגמרנו כבר התחבושות, נגמרנו החיטיים. ואז אנחנו רואים שם חבילות מעלי אקספרס. הוא פותח את החבילות. לא יודע, מכנסיים מידה 4, לא יודע מי. אמר, תגיד למי שהזמין את זה, סליחה. לקח את זה, התחלנו כאילו לאלתר, אתה יודע, כאילו, מה אנחנו יכולים להשתמש פה? עסק למי שחוות חף RPG, אתה משלם. כן, כן. רואים החבלן RPG, מה חשבו לעצמם. היה שם מעל 10 מחבלים שם מאחורי החומה. כמה תחמושת יש לכם? אז השלב הזה אנחנו... סופרים? הרפשת שלנו אומר נס פח השמן. נס פח השמן, לגמרי. ממש נס פח השמן. מה כואב? כואב? עכשיו התלוננת שכואב, מה? הדבר היחיד שכואב זה שאנחנו עוד לא גמרנו את הזה. עכשיו בוא נדבר על החוסן הפיזי. חוסן הפיזי? כך שסידרנו את המדינה, בוא נדבר. לא, אני אומר, בסך הכל באמת, אני גם כאדם. רגע, תעשה רגע. היד הזאת ראית... זה יכול לפרט, כן בעיה. זה יכול לפרט. זה הקטל, וואו. אה, נגיעו? אני מזרק, רגע. עכשיו. כולם לבפנים, יש למעלה אנשים? אז אמר, אם אתם לא מגיעים הוא לא שר. אתה מחכה לנו? בטח. שהחיים לא יהיו מה שהם היו קודם. אני חושבת שאנחנו לא נהיה מי שהיינו קודם. שום דבר לא יהיה מה שהיה קודם. אנחנו לא חוזרים כמו שהיינו. מי שמפחד זה הם, ואנחנו בעזרת השם... אנחנו הולכים להביא את האם לקרן. כמו החלום של רומא ואבלינה, סוף סוף יתגשם. חוף ים. חוף ים. אנחנו נגיע לים. יהיה חוף ים בקרן. יהיה חוף לקרן, כן. עוד הכנסה לקיבוץ. עוד הכנסה לקיבוץ, חוף קרן. אני לא מתכוון לעזוב את המקום, עד משמעית, אני מתכוון להישאר. אבל זה לעשות רגע חושבים מחדש. זה תפס כחולשה לא לחזור לשם, אני לא יכול לזה, אין לי נונטט לראות, אבל יש לי רגליים לחזור.